שלום כולם, שבוע טוב, כאן בועז פייר עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום ראשון, השלישי לינואר 2015. יום שמתחיל קצת באנרגיות נמוכות, לא אנרגיות כל כך של יום ראשון, אם הוא יום של תחילת עבודה עבורנו. ירח שחור בשמיים, במוזניים, וישאר ככה עד 10 בלילה, כל היום הזה יש ירח שחור. טייק איט איזי, לקחת דברים בעדינות, לדאוג למה שצריך, יותר לטקטי, פחות לאסטרטגי. אין בזה שום דבר רע, אבל מאחר הצהריים, אותו ירח שחור וחסר אנרגיות נצמד למרס. מה זה אומר? זה נותן לו אנרגיה. זה נותן לו אנרגיה, וזה מכניס שם איזשהו פלפל בתחת, יסלחו לי על הצרפתית שלי, ורצון לעשות דברים ולהתקדם ולקח דברים קדימה. אנחנו יכולים גם להיות יותר קצרים ויותר אימפולסיביים, אנחנו צריכים לשים לב לאימפולסיביות שלנו, ולחשוב לפני שאנחנו קופצים. החל מאחר הצהריים. השמש בגדי נצמדת לפלוטו. אנחנו נעבור את התהליך הזה במשך השבוע, שבועיים הקרובים, אבל בוא נגיד שבוע וחצי ככה, זמן של שינויים, טרנספורמציות אישיים עמוקים במי שאנחנו ומה שאנחנו מקרינים לעולם. זה גם זמן טיפה יותר כאוטי מהבחינה הזאת שהשינוי יכול להיגרם גם כתוצאה משינוי בנסיבות, לאו דווקא בצורה שנוחה לנו. אנחנו צריכים לזכור שגם אם אנחנו עוברים בימים האלה איזשהו משבר או איזשהו אתגר, אנחנו צריכים לצאת מהצד השני זורחים וחדשים, כמו הפיניקס שמתרוממת בעצם מגחלי יום האתמול. אז יש פה גם אספקטים של מוות ולידה מחדש בימים האלה. אנחנו יכולים לעזוב משהו מאחור ולצאת מהאור שלנו בעין, לצאת מהאור שלנו, להשיל אותו, לגדול, להשתנות ולצמוח. אלה ימים חשובים. אני רוצה שתשימו לב בכבישים, תשימו לב מתאונות מרקורי עדיין בזווית מרובעת למרס. וגם מרס הזה עובר היום לעקרב. הוא יכניס הרבה יותר אינטנסיביות בכל הפעולה שלנו, במה שאנחנו דורשים, במה שאנחנו רוצים. הוא יכניס שם מיניות, הוא יכניס שם מרכיב של עומק, של פסיכולוגיה, של הבנה יותר מתחת לפני השטח. אבל הוא הרבה יותר דורשני, אוקיי? הוא לא פשרן, המרס הזה בעקרב. אז אנחנו צריכים לשים לב עם הפעולות שלנו, מצד אחד אנחנו עם הרבה יותר כוח לקחת דברים קדימה ממה שהיינו עד עכשיו, אבל מצד שני אנחנו צריכים לשים לב לא להיות אובססיביים מדי, לא להיות רעים, לא להיות אכזריים, ובאמת להיות גם מידתיים ועדינים. אז תודה שהקשבתם. ואנחנו נתראה מחר, שיהיה לכם מוצלח, להתראות.